בעולם חשוך ואפל, חיים יצורים קשי יום, החובים לחץ מתמיד והתמודדות יומיומית עם אנשים אכזריים. הם נמצאים במלחמת קיום ומכווני מטרה, קוראים להם תקציבאים. החורף, אנחנו מביאים לכם הצצה נדירה לחייהם הקשים והסיזיפיים. חוץ, מילה אחת, היא תשרוד ותציל את המחלקה. שירן חיימוביץ' בתפקיד קורע לב, תקציבאית הסופר על שמתגברת על כל מכשול ואין מי שיגיד לה לא. אתם לא יודעים למכור לו כלום, יש לכם בעיה קשה של ניהול הכוח, ועל כולכם, על ה... שלי, תלכו מפה, אין לי כוח, לא עושה עוד אופציה, תודה רבה, להתראות. טוב, לא נורא, תשמעי, אני... תני לי חצי שעה, אני עושה כמה סקיצות, אני אחזיר לך חזרה, בסדר חמודה? תמסרי להם שתוך כמה דקות אני בטוח שימצא משהו שהם יאהבו. איזה כן, איזה כן, סגדים מה יש לי פה, בית משוגעים, תעשי לי טובה, תעזבי אותי במנוחה. תלכי למעלה, תבקשי שם מישהו שיעשה לך את זה. בואי, תביא, אין לי בכלל עבודה. איזה קפרן עוד יומיים? הפלשות, הפקה, לא יקרה, תסגרי את הדלת, שלום. סבבה, אין בעיה, מאמי, תעשי טובה, תשיגי לי מתאמת פריסה ואני אדע בהכל. מה היה קר בהתחלה? לא, כאילו, באמא שלך. לא, שזה יהיה מוכן, מחליפה, עוד משמרת, לא עולה כסף. מה, מאמי שלי, הצעת מחיר יקרה מדי? וואי, אני מה זה מצטער, כאילו, לא, אני מבטיח שאני אנסה לעשות הכל שזה יהיה פרו בונו. עליי, בסדר, עליי, על נוגה. לא, אין מצב שלוש חנויות, יש מלא ישיבות היום. כן, אין לי חנויות, נשמע, אין. מה העניינים שירני? 20 חניות? למתי? אין בעיה, אני כבר בודקת לך את זה. הלו, מירי? מה העניינים? תגידי, יש מצב שמיכל המאירי עוברת לחניה של מקן היום? תודה. יאללה, ביי בטוחה. אני לא מבטלת אותה, כבר ביטלתי אותה פעמיים, מה, את לא מבינה? מה רצית חשבוניות? הוצאתי לך, מנה ששלח לך את הכל. אם יהיה לך בעיה לבטל משהו, תבואי. שרה, קיבלת מחשבות. מחשבות מגיע לך פעם אחת לכל החיים. מחשבות. בטח, כבר רץ. אני לא מבינה, כמה פעמים אני צריכה להגיד שלא שולחים ללקוח סקיצות כפי שאני רואה. נמאס! לא נורא מאמוש. אני בטוחה שלא תהיה בעיה והם יאשרו את זה. בטוחה. שלום, הייתה לי הרגשה שתתקשרי. איך אני יכול לעזור לך? קח את החדשי שחובי על עדו, שרו את יד שגיון. שירן כבר על הלילה, זה פישל, אתה עדיין אופן שלך פה, שמרתי לך את המחינים, זה הבחינה, כן, שום? בוא ניגע לפיום, והצ'יפ שלו, אני אראה לך שאלות אקסטרה, כפה עלייך, כי נשמה שלי. שירן, היום אני אשים במדיח בשבילה. אין מצב שזה יהיה היום, אין מצב, תודעת עוד מה יש לעשות שם, גם תיקונים על זה, גם תיקונים על הקופי, גם להעביר את זה לסטודיו, גם לדיגיטל, גם ס... אין מצב שזה יהיה היום, אין מצב. מחר בערב, דקה לא לפני. תקשיבי מאמי, הלו"ז היה להיום בערב, נכון? נו, אז זה אצלך במייל כבר לפני שעתיים. שירן. כן. תוכלי בבקשה לבדוק בלו"ז של שירן אם היא יכולה לפגוש אותי? אוקיי, נשתדל.